נציבי יום, בלחש. אמן. רפואת ברכה בת חממה מהרה לעילוי נשמת מרים סולנג' בת אסתר ברטה, מנוחתה עדן, בתשובה שלמה לכל יוצאי חלציה, אמן. שגיב בן אסתר יזכה להיות אברך עם יראת שמיים אמיתית, הוא ואשתו בכל יוצאי חלציהם, בריאות שלמה, פרנסה ושפע, ושיזכה לקחת פרשה שלמה בגין זה המלך, אמן ואמן. תומר ועדי נגר יזכו לביטחון שלם בשם יתברך, ועוד השנה יזכו לבית משלהם, גדול, מרווח, נאה, ללא תקלות, ללא חסרונות, יזכו להרבות בהכנסת אורחים וחסדים, פרנסה בנקל ולא בצמצום, ימשיכו לזכות הרבים, בריאות איתנה ואריכות ימים שנים לעבודתו יתברך, אמן, כן יהי רצון. הכרת הטוב וכפיות טובה, חלק כ"א. יש אזהרות לנותן טובה ולמקבל הטובה. אזהרות. צריך אדם לא לגרום שיכירו לו טובה בחינם. מעשה באבא חלקיה, הצדיק גדול. שלחו חכמים זוגי דרבנן שהתפלל על גשמים. תפילותיו היו נענות. ששאלו השלוחים מדוע לא הזמינם לסעודה, ענה להם משום שלא היה לי מספיק לחם, ואתם לא הייתם אוכלים משום סעודה שאינה מספקת לבעליה. ולא רציתי שרבנן יכירו לי טובה בחינם. זאת אומרת, הוא עני, אין לו מספיק בשביל להאכיל את החכמים שהגיעו. אבל הוא יכול, כאילו מהנימוס, כאילו, להזמין אותו ולהגיד להם, בכבוד, בואו, תשבו, תאכלו. הם היו רואים שאין פה מספיק. אסור לאכול מסעודה שאינה מספקת לבעלים. אפילו לבעלים לא מספיקה. אז מה, אתה נוחת עליו ויושב לאכול? אז לא אוכלים מסעודה שאינה מספקת. אז מה היה קורה? הוא היה אומר להם, שבו לאכול, והם לא היו אוכלים. אבל הם היו מחזיקים לו טובה שהוא הזמין אותם. וזה נקרא טובה בחינם. כי הוא לא נתן להם כלום, והוא לא יכול היה לתת כלום. יש דבר כזה המסרב בחברו. הוא כאילו רוצה לתת לו, אבל הוא יודע שהוא לא שותה, נגיד בירה. הוא שובר לו חבית וזה, ונותן לו בירות, הוא יודע שלא. אז הוא חרט עליו ככה. זה נקרא מסרב בחברו. אז אסור לעשות דברים כאלה. וגם שלא יחזיקו לך טובה סתם. בחינם. זה גמרא בתענית כ"ג. עכשיו, בספר חסידים כתוב לא לגרום לעצמו לכפיות טובה. מה זה אומר? אדם לא יגרום לעצמו להיות כפוי טובה. איך זה יכול להיות? ראובן אומר לשמעון, תלווה לי. ראובן הוא אדם נאמן. שמעון לא נאמן. אז ראובן אומר לשמעון תלווה לי, מלווה לו. אחר כך יבוא שמעון יגיד לו תלווה לי, הוא לא ילווה לו. למה? כי הוא לא נאמן. אז בגלל שהוא לא מאמין לו והוא לא נאמן, אז הוא לא ילווה לו. מה יאמר שמעון? תראו זה כפוי טובה, ראיתם? אני הלוויתי לו והוא לא הלווה לי. אתם רואים איזה כפוי טובה? אז מי גרם שהוא ייקרא כפוי טובה? הוא בעצמו. אם אתה יודע שאתה לווה משמעון, אבל אתה לא תלווה לשמעון,
בגלל שהוא לא נאמן לך, אתה גורם שאתה תהיה כפוי טובה. אז אל תלווה משמעון. אם אתה לא מתכוון אחר כך להלוות לו בשעת הדוחק שלו, אל תלווה ממנו. כי אם תלווה ממנו, תצטרך להלוות לו. אתה לא תלווה לו. ואז מה אתה תהיה? כפוי טובה. אז אסור לאדם להביא את עצמו להיות כפוי טובה. זה בספר חסידים, תת רפח. צריך גם לא לגרום לחבר שלו להיות כפוי טובה. לא רק לא לגרום לעצמך, גם לא לחבר. אדם עושה טובה לחברו, אבל יש לו כוונה להתנסה. או שהוא עושה טובה לחברו בשביל שהוא יכיר לו טובה. זה המטרה. הוא לא עושה לו טובה אמיתית. יש לו אינטרס. או שהוא משתבח מזה, מתנסה מזה, או שהוא רוצה שהוא יהיה חייב לו, יכיר לו טובה. זה גורם שהמקבל נעשה כפוי טובה ומשלם לו רעה תחת טובה. זאת אומרת, המקבל מרגיש שפה נעשה לא בשביל המטרה הזאת האמיתית לתת, אלא הוא כאילו סוחט אותו למטרות שלו. וזה יכול להיות שגם מן השמיים לא ייתנו לו. אבל אם היה עושה את הטובה בכוונה הרצויה והנכונה, שיהיה רק טוב למקבל, והוא חפץ בטובתו באמת, והיות והוא מצווה בכך, להטיב לחברו, התורה מצווה, אז לא היה בא לידי כפיות טובה המקבל. כי הוא קיים את רצון הבורא, ומן השמיים ידאגו שבאמת הוא לא יוזק ויוחזר לו ויהיה הכרת הטוב. לפי זה אומר משבצות זהב, אפשר לפרש שאלו היו המחשבות שהיה דוד מהרהר בתור לימוד זכות על נבל. נבל היה לו עדרים והיו לו רועים, ודוד ואנשיו 420 איש שמרו לו על העדרים. הגיע זמן הגז, ולדוד שהיה בורח כל הזמן לא היה לו במה להתפרנס. אז הגז זה יום חג שגוזזים את הצאן וכו'. אז הוא שלח שליחים לנבל וביקש שיתנו קצת אוכל ולשתות, ושיגידו לו, אנחנו שומרים על הצאן שלך ועוזרים לרועים שלך והכל והכל. ושלח לו בדרך הכי מנומסת, כל החי ושלום לך ושלום לביתך ושלום עליך ושלום על כולם, אמר לו שלומות בלי סוף. מה עונה נבל? מי זה בן ישי? מי זה דוד ומי זה בן ישי? רבו המתפרצים היום בעם, מה זה, מה אני חייב לו משהו? מה זה, ככה מילים ככה, וואי וואי וואי. ודוד המלך אמר לאנשיו, חיגרו איש חרבו, 400 איש, זה כפוי טובה, ככה, 20 איש מושיב שם על הכלים, והוא כבר זה, ושלח להודיע שהולך להיות פה חרב ודרב. ואביגיל הייתה חכמה, אשתו של נבל, והיא באה אליו ופייסה אותו, וכל מיני דברים, וכו' וכו'. קיצור. אז מה אמר דוד המלך? כשהוא שמע את התשובה ואיך הוא ביזה אותו ואיך התנהג, אמר, אחלה שקר, שמרתי את כל אשר לזה במדבר, ולא נפקד מכל אשר לא מאומה, וגם דאגתי ששא אחד לא ייפקד, יחסר לו. וישב לי רעה תחת טובה? אז אומר, המשבצות זהב, אפשר לפרש את המחשבות שדוד היה מהרהר ומלמד זכות
על נבל. הוא אומר, אך לשקר שמרתי את כל אשר לזה במדבר ולא נפקד מכל אשר למאומה, וישב לי רעה תחת טובה. אולי זה בגלל שהיה חסרון בשמירה ששמר על נבל, והיא הייתה מעורבת באיזה מחשבת תגמול שיגמול לו, שבבוא היום, כשהוא יצטרך אולי לאכול, לשתות, ויצטרך איזו עזרה או משהו, שהוא יחזיר לו. או שהיה פה איזו התנשאות, שהוא שומר וזה. לכן וישב לי רעה תחת טובה. כי אמרנו, שאם אדם עושה את המצווה בשלמות, כמו המצווה בתורה, לא ראוי שיחזירו לו רעה תחת טובה. אבל אם הוא לא עשה את זה בשלמות, אז יכול להיות שהיה פה צדדים אחרים, וזה לא מצווה כמו שצוותה התורה, ממילא לא מגיע לך בחזרה. אז אולי זה מה שדוד המלך הרהר איזה לימוד זכות עליו וכו' וכו'. קצת קשה, כי בסוף הוא חגר את חרבו ורצה לצאת למלחמה, אבל עכשיו בואו תשמעו בהגדה של פסח שרבי מאיר חודש, הוא מביא את מה שאמר המדרש. אמרה יונה לפני הקדוש ברוך הוא, תקשיבו טוב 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 טוב, אמרה יונה לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, יהיו מזונותיי מרורים כזית ומסורים בידך, ואל יהיו מתוקים כדבש ומסורים ביד בשר ודם. איי וואי וואי, איי וואי וואי, איזה תוכחת יש ליונה. היונה אומרת, ריבונו של עולם, אני מבקשת, רק מהיד שלך אני רוצה. אפילו שהמזונות שתיתן לי יהיו מרורים כמו זיתים. ולא רוצה מתוקים כדבש, ונמסרים לי על ידי בשר ודם. למה אומרת היונה לנוח את הדברים האמורים? כשהיא משמיעה את זה, נוח שומע. וכי זאת תודה וברכה? שהיא צריכה להגיש לנוח שזנו פרנס בטבעה את כל היצורים במשך 12 חודשים בלי שינה במסירות נפש שאין למעלה ממנה, לא ראה שינה לא ביום ולא בלילה, ועוסק וזן את הבריות שעמו. למה אם כן הייתה יונה צריכה להתבטא בלשון כה קשה כלפי נוח? ההסבר הוא, הכוונה של היונה הייתה לומר לנוח, אספקת מזונות שהוא סיפק לבריות, הרגישו בזה יד אדם. הרגישו בזה יד אדם. מה פירוש? אם המקבלים מבחינים בזמן הגשת העזרה את היד של האדם הנותן, גם אם האוכל יהיה מתוק וערב ביותר, אומר. החובה של האדם שנותן, זה לתת למקבל תחושה, כי כל מה שהוא מקבל זה לחם מן השמיים. אם אדם מקבל, מרגיש שניתן לו מידי האדם, יש לו תחושה של עלבון. לכן אנחנו מתפללים ומבקשים, נא, אל תצריכנו, אדוני אלוהינו, לא לידי מתנת בשר ודם, ולא לידי הלוואתם. כי התלות של האדם בזולת פוגעת ומעליבה אותו. למה אני צריך להזדקק לאחרים? ולכן אפילו הפרי שניתן לו, בעצמו הוא מתוק וטוב, אבל הרגשה של העלבון קיימת מכיוון שהוא תלוי וצריך את הנותן.
הרגשה זו נותנת מרירות כזית. כדי למנוע את המרירות הזאת מהמקבל, חובה של הנותן להשכיל לדעת איך לתת. עליו לתת בצורה כזו שלמקבל תהיה הרגשה כמו שהקדוש ברוך הוא נותן. נגיד, אתה בא למישהו, הוא נותן לך פרוסת עוגה, אבל צרה ודקה. איך אתה מרגיש? הוא נותן, יש כאלה לא נותנים כלום. הוא נותן. אבל זה לא כמו הוא נותן לך סדרה, ותיקח מתוך זה, זה אחרת. הקדוש הוא כשנותן, נותן בשפע, בשפע. פותח את ידך, מסביע לכל חי רצון. אז אתה רואה שיש פה את המין צמצום, לא נגיד קמצנות, צמצום. הוא דואג שלא יהיה לך סוכרת כמובן, אבל בצמצום הוא נותן. וככה מבקש האדם, כי אם מידך המלאה, הפתוחה, הקדושה והרחבה, שלא נבוש ולא נקלם לעולם בית. נחזור על דברי היונה. היא עברה לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, יהיו מזונותיי מרורים כזית ומסורים בידיך, ואל יהיו מתוקים כדבש ומסורים ביד בשר ודם. אתם שומעים? אחרי כל הטרחה של נוח, שנה והכל, היא אומרת לו, כן, אבל הרגשתי שזה יד אדם יש פה שנותן לי. ולא כמו שהקדוש ברוך הוא בטבע, אני בחוץ, ויש לי את כל העצים, ואת כל הפרחים, ואת כל הפירות, ואת כל ה... ואני מדלגת מענף לענף, ועושה מה שאני רוצה. אין מגבלה בשעות מסוימות, ואתה מבין, שפע, יד רחבה והכל. אף פעם אדם לא יכול לכוון בדיוק מה אתה רוצה כשהוא נותן לך. לא יכול לכוון. הוא נותן לך עוגה, אתה בדיוק רוצה נס קפה, אבל לא יכול להגיד לך נס קפה, אז אתה נתת לו קפה נגיד, נתת לו מים, נתת... אף פעם אתה לא תקלע בול. כן, אלא אם כן אדם רחב לב ומוציא לך גם פירות וגם עוגות וגם זה, ואיזה שתייה, ואתה רוצה חם וקר ו... וואו, זה מתחיל להיות יד רחבה, כמו הקדוש ברוך הוא בכיוון. זאת אומרת, רואים מפה שכשאדם נותן, צריך לתת תחושה שאין פה יד אדם. זה משל השם. של השם, מה עשה אברהם אבינו? הכיל את האנשים, ומה אמר להם? זה לא משלי, משלו. הוא ברא את הכל, וזה תברכו שהכל יהיה מדברות, בורא פרי העץ, בורא פרי אדמה, מוציא לחם, והוא, זה לא אני. אין פה לתת לכל אחד לשון בחרדל. בשביל בן אדם לשחוט שור ופר. מה זה? איפה שמענו כזה נדיבות? במשנת רבי אהרון הוא אומר, מי שנותן טובה לא יצפה להכרת הטוב. אם למדת תורה הרבה, אל תחזיק טובה לעצמך, כי לכך נוצרת. משנה באבות, פרק ב', משנה ח'. יש לבאר, מלבד הפשט, מכיוון שלכך נוצרת, אז אתה מחויב לכך. ואין לך לדרוש יישר כוח על פרעון חוב. שאתה מחויב. אז מה אתה מבקש? שיגידו לך ישר כוחך על מה שאתה מחויב? מזה רואים שאדם חייב לראות בטובת חברו. אדם הרי מחויב לראות בטובת חברו. כמו שכתוב במסילת ישרים. אם כן, הוא לא צריך להרגיש שנתן טובה לשני, כי לשם כך הוא נוצר. כי אדם חייב לראות בטובת חברו, דיינו לעשות טובות לחבר תמיד, לכך נוצרת. זה מה שכתוב, אם למדת תורה הרבה, תחזיק טובה לעצמך, כי לכך נוצרת.
בשביל מה יש לך תורה הרבה? ללמד את האחרים, ללמוד ולמד. כי לכך נוצרת. אז אתה מחויב? מה אתה רוצה שיחזיקו לך טובה על זה? זה מצד הנותן. מצד המקבל. הוא צריך להחזיק לו טובה. כי הוא יכול ללמד את ההוא ולא אותך. אבל אתה הנותן לא צריך להחזיק טובה לעצמך שיבה שיחזיקו לך טובה. למה? כי אז אתה עושה עם אינטרס. וצריך להיות נטו לשם המקבל. עכשיו תשמעו דבר שלמדנו אותו בכמה דרשות. דעת חוכמה ומוסר. עמוד שין עין זן אומר, צריך לתת למקבל של הטובה לשלם על הטובה. מה זה אומר? במדרש רבה פרשת תצווה, אמר הקדוש ברוך הוא למשה, ויקחו אליך שמן זית זך. לא שאני צריך להם. אלא שתאירו לי כשם שהארתי לכם. ויקחו לי שמן זית זך כתית למאור. בשביל מה? להדליק את המנורה. אומר הקדוש ברוך הוא, לא שאני צריך להם. אני לא צריך לשמן ולמנורה. אלא שתאירו לי. למה אני רוצה שתאירו לי? כי אין אף אחד בפנים. המנורה דולקת לבד, אחרי שדליקו אותה היא דולקת לבד. אז למי מאירים? אין אף אחד שם. כביכול מאירים לקדוש ברוך הוא. אז הוא אומר הקדוש ברוך הוא, לא שאני צריך להם, אלא שתאירו לי כשם שהארתי לכם. משל, לפיקח וסומה שהיו מהלכים. אמר הפיקח, פיקח זה אדם שרואה. סומה זה לא רואה. אמר הפיקח לסומה, בוא ואני סומכך. אתה לא יכול לראות וללכת, אני אסמוך אותך, תשען עליי ואני אוביל אותך. וכך היה סומה מהלך. כיוון שנכנסו לבית, אמר הפיקח לסומה, עכשיו צא, הוא הכניס אותו לבית. אומר לו, עכשיו צא, והדלק לי את הנר, והאר לי. מה זה? הסומה לא רואה, הפיקח כן רואה. הוא בא מבחוץ, הוא הכניס אותו. עכשיו הוא אומר לו לסומה, תדליק בבקשה נר, ותצא תדליק לי, תאיר לי. למה? שלא תהיה מחזיק לי טובה שליוויתיך. אם אני רק עשיתי מהצד שלי, ואתה לא החזרת לי כלום, אתה תצטרך עכשיו מה? להיות חייב לי. אז אני בשביל לפתור אותך מהחוב, אומר לך, תקשיב, תצא, תדליק לי נר, בזה אתה בסדר, כבר החזרת לי, אתה לא חייב לי כלום. זה נקרא טובה מושלמת. שאתה לא תיתן הרגשה של שעבוד, של המקבל אליך. זה נקרא שבאמת אתה מכוון באמת לעשות לו רק טובה אמיתית. מידותיו כביכול של הקדוש ברוך הוא אינן כמו של בשר ודם. הבורא רוצה להטיב לברואים, ולכן המידה שלו תאירו לי. למה תאירו לי? הוא מדליק את השמש, מאיר לכל העולם. אתה אומר, תדליק לי נר בבית המקדש. תאירו לי, תחזירו לי על השמש, ועל הירח ועל הכוכבים. תחזירו לי, תדליקו לי נר. מה זה? אומר שלא תהיה מחזיק לי טובה. שלא תצטרך להחזיק לי טובה. זה הטבה מושלמת. זה נדבה גמורה. בלי שום החזקה טובה, בלי חליפין כלל וכלל. וזהו כל עניין התורה הקדושה והמצוות שהקדוש ברוך הוא חנן לכלל ישראל.
כדי שתהיו מאירים לי, ולהורות לנו שנדבק במידותיו של הקדוש ברוך הוא, ונהיה נותנים נדבה ללא שום תקווה שיחזיקו לנו טובה כלשהי על זאת. עוד הוא אומר בספר, רואים כאן יסוד גדול במידות, מטבעו של אדם, שהוא עושה טובה למישהו, אינו רוצה בשום אופן לקחת כלום תמורת הטובה, שום אופן. הוא עושה לך טובה, ואז אתה בא להחזיר לו איזה משהו, לא, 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 אין צורך, אין צורך, אין צורך, לא, תודה, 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 לא, לא, לא. הוא לא רוצה לקבל בחזרה כלום. זה לא בגלל שהוא חפץ בחסד. הפוך. הוא רוצה שישאר לו עבד עולם. כי אם אני עשיתי לו טובה והוא החזיר לי, אז אנחנו פיטים, כאילו, נגמר. לא! הוא לתת מוכן, לקבל הוא לא מוכן. למה לא מוכן? הוא רוצה שתהיה לו עבד. אתה תמיד תרגיש שאתה חייב לו. שהוא עשה לך טובה, שאתה עשית לו טובה, והוא לא עשה לך טובה. ולכן הוא לא רוצה לקחת ממנו מאומה. אבל הקדוש ברוך הוא מלמד לעשות הפוך. כשאדם מטיב לחברו, חוב מוטל עליו. עם רגע פעולת הטבתו לזולת, תכף תראה לקבל ממנו משהו בחזרה. כשאתה עושה איזה טובה לחבר, אם אתה חפץ בטובה באמת לעשות לו, תראה שהוא לא יישאר חייב לך הכרת הטוב. אם אתה מלווה לחברך מעות, הנה תבטיח לך כי יפרע לך דמי הלוואה. אבל את הטובה שעשית לו בזה, תשתדל לקחת ממנו גם כן איזה טובה שהיא, בלי חשש ריבית. זאת אומרת, הלוויית, תדאג שהוא יחזיר, זה בסדר. אבל בכל אופן הייתה פה גם טובה. אז הוא צריך להכיר לך טובה על זה, נכון? אז הוא אומר, תשתדל לקחת ממנו איזה טובה כלשהי שאין בה חשש ריבית, איזה מין עזרה קלה או משהו כזה שאין בו כלום. שום חשש בשביל ש... אבל תעשה לי טובה, אתה פה על הגב, יש לי איזה משהו, ופה זה תרים לי את הסל, או תעשה לי כך, משהו, לעשות איזה משהו בשביל שיפטר כאילו על הטובה שעשית לו. כדי שלא יהיה משועבד בטובתך, וירגיש שכמו שאתה עשית לו טובה, גם הוא עשה לך טובה. וזה ההפך מכוחותיו של האדם. אדם רוצה שאנשים, הוא יעשה להם טובות ולא יעשו לו. למה? הוא רוצה שעיבודים. שאנשים יראו שהוא המטיב, והוא לא זקוק להם, והפוך שישארו חייבים לו, ושידעו שהוא האיש הנותן. אומר הקדוש ברוך הוא, לא שאני צריך להם, אלא שתאירו לי כמו שהארתי לכם. איזה כמו, איזה כמו, שמש ונר זה אותו, זה כמו. הוא אומר כזו, כן, זה כמו. זה כמו שהארתי לכם, אתם מהירים לי. וזה היסוד בכל המצוות. וכי הקדוש ברוך הוא צריך משהו מאיתנו, חלילה. אם צדקת, מה תיתן לו? נגיד שתהיה צדיק הכי גדול, מה תיתן לו? מה אתה נותן לו? כל מה שאתה עושה זה מכוחו. מה תיתן לו? חידשת משהו בעולם שנתת לו משהו משלך שאין לו? מה תיתן לו? מה אתה יכול לתת לו? אבל הקדוש ברוך הוא סידר את כל ההנהגה כאילו הוא צריך אותנו. ככה הוא סידר את הכל. ככה אמרו חכמים על הפסוק, תנו עוז לאלוהים. אנחנו נותנים עוז לאלוהים. וככה כתוב, שישראל עושים מעשים שהם לא טובים, כביכול הם מתישים את כוחו של הקדוש ברוך הוא. צור ילדך תשי. וכשעושים מעשים טובים, נותנים עוז ותוקף וכוח לקדוש ברוך הוא.
הפירוש הפשוט, תנו עוז לאלוהים, על ידי שאנחנו עושים מעשים טובים, זה נותן לו את האפשרות להוריד לנו שפע. אנחנו עושים מעשים רעים, זה מתיש את כוחו לתת לנו שפע, כי מידת הדין מקטרגת. אבל הכל הולך בבחינה כאילו תלוי בנו. ולמה הקדוש ברוך הוא עשה כן? סוד הדבר, כי הקדוש ברוך הוא טוב בלי תכלית. אין סוף לטוב של הקדוש ברוך הוא. אין, ללא גבול. אבל אין זה תכלית הטוב אם אתה מטיב ומישהו נשאר חייב. אז אם הוא היה כל הזמן הוא הנותן ולא מקבל, כי הוא לא זקוק לנו בכלל, וכל מה שאנחנו ניתן זה משלו גם, אז זה היה לא טובה שלמה, כי היינו מרגישים תמיד חייבים, ונהיה נשפלים, בגלל שאתה בעל חובות גדולים. איך מרגיש אדם בעל חובות גדולים? איך הוא יכול להסתכל בפנים של אלה שהוא חייב להם? על כן מטעם ההטבה, שהיא ללא גבול של הקדוש ברוך הוא, סידר הקדוש ברוך הוא שאנחנו נהיה כביכול הנותנים, לא המקבלים. תנו עוז לאלוהים. הקדוש ברוך הוא נותן לנו, וכאילו אנחנו נותנים לו. מה, נתתי לך? מה, לא הדלקתי לך נר בבית המקדש? נכון, אתה הדלקת לנו את השמש, אבל אנחנו גם הדלקנו. מצחיק, נכון? אבל ככה הקדוש ברוך הוא עושה בשביל שתהיה לנו הרגשה שאין חובות. אפילו שאנחנו חייבים בלי סוף, כן? אבל הוא רוצה שנרגיש שכאילו גם אנחנו נותנים, גם אנחנו עושים, גם אנחנו פועלים, ונותן לנו את האפשרות שאנחנו מנהיגים את הבריאה כולה, נתן לנו את המפתחות בתורה הקדושה להנהיג את כל הבריאה כולה. לא יומן כי יסופר. והשם רוצה שככה נתנהג עם הבריאות. נהיה נותנים, ונרצה גם שיחזירו לנו טיפה בשביל שנגמור את החוב, כמו שאומרים. שלא יהיו משועבדים לנו, ולא ירגישו נשפלים. נו, צריך להתחיל לתרגל את הדברים, ובעזרת השם יתברך, הכרת הטוב זה המעלה, הפנינים שבכתר, זה מידות הכי נעלות. צריך לעבוד על זה. רבי חנניה בן עקשיא אומר, עושו הקודש ברוך הוא זכות ישראל, לפי כוח רבונם תורו ומצוות, שנה אמרנו וסמן סדגו יחדיל תורו ויאדיר ההפגנה היום, 2:30 כל הנשים.